תראו מה הולך בעולם, כולם נגדנו, אנחנו כאלה קטנים. אין איך לצאת מזה, אנחנו בדרך ללא מוצא, הכל עבוד. בואו נעוף מפה. תגידו, איך משיגים דרכון זר? יש לכם איך לקמבן לי? פרשת שבוע, והפעם על ייאוש, על דיבת הארץ ועל ציצית. ציצית? מה קשור ציצית? רגע, סבלנות, נגיע לזה. השבוע הפרשה לא משחקת מחבואים, לא צריך להיות מתוחכמים מדי כדי להבין את המסר. קבלו את סיפור המרגלים. זאת עומדת להיות הנפילה הכי חזקה של הדור שיצא ממצרים. כן, כן, אפילו יותר מחטא העגל. נפילה שבעקבותיה יוצא מצרים לא ייכנסו לארץ והסתובבו במדבר 40 שנה מחניה לחניה. או, הנה חניה. סיפור המרגלים אמרנו, האמת שבספר במדבר לא כתוב מרגלים, כתוב שהם היו תיירים, וישלח אותם משה לטור את ארץ כנען. תזכרו את הביטוי הזה, כי הוא עומד לחזור ממש בקרוב. משה שולח 12 נציגים מכובדים משבטי ישראל כדי לעשות סיבוב בארץ כנען, לחזור ולהלהיב את העם לקראת הכניסה לארץ. אבל דווקא הם חוזרים ומפיצים ייאוש במחנה. זה גדול עלינו, הם אומרים. כשהיינו בארץ כנען, הסתכלנו למעלה וראינו ענקים, ככה הם מספרים. רק שניים מהנציגים, יהושע וכלב, עומדים מול העם וצורכים. תגידו, אתם התחרפנתם על השכל? מה זה הייאוש הזה? יש לנו שליחות, יש לנו משימה למלא. אם רק נאמין בעצמנו, אם רק נאמין שאנחנו לא פה במקרה, אלא שמישהו הביא אותנו לפה, אשכרה קרה לנו את הים כדי להגיע לפה, אנחנו אוכלים את האויבים שלנו בלי מלח. לחמנו הם. חבר'ה, אתם חייבים לראות את הסיפור הגדול יותר. וכאן נכנסת לתמונה מצווה ציצית. ציצית? מה קשור ציצית? או, עכשיו זה היה במקום. שאלה מצוינת, תקשיבו לזה. מיד אחרי חטא המרגלים, אלוהים מצווה את בני ישראל לשים ציצית אל הבגדים ובציצית להכניס פתיל תכלת. ואם היה אפשר לחשוב שזה רק צירוף מקרים, שימו לב לפסוק הבא. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. זוכרים את התיירים? אל תהיו כמו אלה שטרו את הארץ, שנפלו והפילו את כולם. בגלל שהלכו שולל אחרי העיניים בלבד. אצל המרגלים חוזר על עצמו שוב ושוב נושא הראייה. העם אשר ראינו ושם ראינו את הנפילים, ואצלנו בציצית וראיתם אותו וזכרתם. התחלת הזאת תזכיר לכם ש... יש שמיים מעליי, יש בתוכי שמיים. תזכיר לכם להסתכל על התמונה הגדולה יותר בשביל לראות נכון ולקבל החלטות. כשהתנועה הציונית חיפשה לעצמת דגל, קמו אנשי העלייה הראשונה ואמרו, חבר'ה, לא צריך לחפש, יש לנו דגל בין אלפי שנים. ציצית, תכלת ולבן. כן, כן, גם הדגל מזכיר לנו את הסיפור הגדול. המרגלים הסתכלו למעלה וראו ענקים. אתם תסתכלו על התכלת שבציצית ותזכרו שמאחורי הענקים האלה יש תכלת של שמיים, יש את כיסא הכבוד, יש את אלוהים ששומע. תעיפו כבר את הייאוש מהשיח, נצח ישראל לא ישקר, זה לא סתם סיסמה, זה בסיס לתוכנית עבודה. אנחנו נישאר כאן, אנחנו נתגבר על האתגרים ואנחנו ננצח גם אם יהיה קשה, פשוט כי אין לנו שום אופציה אחרת. ואם השנה האחרונה הצליחה לבלבל אתכם, אז לפרשה יש משהו להגיד לכם. טובה הארץ, מאוד מאוד.